הבחירה של ריהוט משרדי נעשית בעצם אחרי שאנחנו מגדירים כל חלל וחלל איזה בעלי תפקיד הולכים לשבת בו. הוא אמור להיות נוח לעובד, הוא אמור להיות מזמין ללקוח שמגיע, והוא אמור לשקף את אופי החברה. הפרויקט האחרון שעשיתי עם אופיס גולדן ליין היה פרויקט של משרד ממשלתי, פרויקט שהוא היה תחום בזמן, היינו אמורים לספק רהיטים ל-1200 מטר בזמן מאוד קצר. השתמשתי בחומרים שהם חומרים טבעיים שגם ישקפו קצת את אופי המשרד עצמו בנושאים שהוא מטפל, שידבר בשפה שלו. טיפ הזהב שלי לעיצוב משרדים הוא לבחור עיצוב שלא יהיה טרנדי, אלא עיצוב שיוכל ללוות את המשרד לאורך שנים, ולזכור שאלוהים נמצא בפרטים הקטנים.